אחת, אחת, שתיים. זה רץ? יחידים. לא חשוב. 17 באוקטובר, השעה 22:03. כאן דוקטור בתיה גילמן. השינוי בתצורת האוויר סלש חנקן הביא לתוצאה חיובית בפירות הנגועים, כפי שציפיתי, ואפשר לראות. אנחנו מאוד נרגשים לעבור לשלב הבא. נכון, אנדריקס? בואי אליי. מוכן לעשות היסטוריה? בואי אליי. בוא, כלב חמוד שלי, בוא. כנס. כנס. ארצה, אתה יודע שאני לא הייתי עושה את זה אם לא הייתי לגמרי, לגמרי בטוחה. תחייך, אתה עומד להיות חתיכת כלב חשוב. אני יודעת, סטיבן, אני יודעת שהתוצאות של הניסוי באיחור של חודש. היום תהיה לי פריצת דרך, בסדר? אני מרגישה את זה. אוקיי, אז נדבר. ביי, ביי בינתיים. הנדריקס! איפה הכלב הזה? אדם, אתה שמת להנדריקס אוכל בחוץ גם? איזה יופי, כולנו כאן ביחד. אולי נשוחח קצת לפני שאתם הולכים לבית ספר? מה אתם אומרים? רומילה, מה איתך? איזה משהו חדש? מחכה לך איזה משהו מעניין עכשיו מאז ששנת הלימודים התחילה? מה כבר יכול להיות מעניין בבוקר הזה? בשמונה בבוקר יש לי שיעור מתמטיקה עם המורה הזאת שאמרתי לך שלא מאמינה בדאודורנט, אז זה לא הולך להיות פשוט. ובנוסף, בהפסקה אני צריכה לתווך באיזה פרשיית שיימינג באינסטגרם בין מצ'רה רייכמן למי שמיבב שתיים. עזבי, סיפור. ניקוח. טוב, אני זזה. מה, יולי, נורא מוקדם. כן, אני פשוט חייבת לסיים משהו בביוטופ. כן. בוקר טוב, קידוז. בוקר טוב. היי. כן. איזה כיף, כולם מחייכים לי על הבוקר. תודה. ביי, מאמי. ביי. ביי. טוב, אני גם צריכה ללכת. שוקי, כל כך מוקדם, אני לא רואה אותך יותר. ביי, מה? ביי, מה? ביי, מותק. מה עשה? מסתפקים במה שיש. תעסק את השם גילמן בכבוד. ביי, אדם. ביי, גבר. בוקר טוב לך. ניסוי הזה, דודו, זה לא עובד. זה מחזיק בקושי מיקרו מילי סקנד של מאית השנייה ובום, מתפוצץ. זה מטריף אותי. 5 שנים של מחקר. מה אתה שוחק? אין דבר כזה מיקרו מילי סקנד, אתה תמצאת את זה עכשיו. אוי, דודו, נו, מה נעשה? הם רוצים תוצאות. אתמול הם רוצים אותן. בתיה, תנשמי רגע. תעצמי עיניים. את תצליחי. את תצליחי.
הרבה מעבר למשוער, מעבר לכל מה שדמיינת. את תעשי מהפכה בהצהרת, אתה ולי תהיה זוכת פרס נובל בבית. ותהלך. ותסתכלי גם על הצד החיובי. איזה ילדים יש לנו? ראית את יולי? איזה מוקדם היא יצאה? בחיים היא לא יוצאת כל כך מוקדם. אני אומרת לך, השיחה הזאת שאני עשיתי איתה, השפיעה עליה לטובה. להורסת. משהו. ראית איזה ציונים יש לה? איזה תלמידה? ריקי. כן. ואדם, דודו, איזה מתוק הוא. נכון שהוא ממש התבגר? גבר של ילד. אני ממש מרגישה שהוא ככה נכנס לתלם. ממש מתבגר יפה. מה זה היה? בטח הנדריקס. הנדריקס, בוא מותק. אוקיי, חברים, אני כאן. אפשר להתחיל במסחר. אוקיי, אז יש לנו פה 40 פסמים מיוחדים של דאפי וספייס, 50 יומנים שלא יצאו לשוק, 12 ספינרים, יש לנו פה 40 כובעים, 200 סינגלים חתומים של דאבל דאב, של דאפי וספייס, הרמיקס. יאללה, חבר'ה, קדימה, מק מי הפי, ובוא נוסעים למצטיינים. ילדים טובים, בן פורת יוסף, ברוך השם. ורומי, מה זה? תהיה, בן אדם, מותר שיהיה לך קצת קשה, את רק בת 12. היא בריאה לגמרי, כולה חיובית. אין לי כוח כבר למשפחה הזאת, כאילו די. סבבה, אתם בגיל ההתבגרות, אתם תומעים שזה בכלל תיק, אני מבינה. אבל היי, גם אני פה, איפה רומי פה בתמונה? כאילו מה רציתם ילדה, בתור מה? פצוי על הנעורים הגוססים שלכם? אז הנה, יש לי הפתעה. יש פה ילדה עם צרכים, אוקיי? גם לי יש צרכים. מבינה אותי, נכון? ברור שאת מבינה אותי. About a boy, and I know it's stupid to be mad about a boy. I'm so ashamed of it, but must admit the sleepless nights I've had about the boy. On the silver screen he melts my foolish heart in every single scene. עומר גיגי. מכל הבנים בעולם יולי היית צריכה להידלק דווקא על עומר גיגי. כאילו, למה שהוא ישים עלייך? מה כבר את עשית בחיים שלך שדווקא אותך הוא ירצה? כאילו, באמת, ואז היא חוזרת הביתה בדיכאון, ואז מי סובל? צילה, אני שואלת אותך, מי סובל? מה אני אומר לה? המורה המסטיק הזה מפריע לך? אז אין בעיה, קחי אותו. עומר גיגי, בוקר טוב גם לך. חוק השלוש שניות, מכיר? למי שלא מכיר, חברים, חוק השלוש שניות קובע שאם נפל דבר מזון כלשהו על הרצפה, נגיד כמו מסטיק, כמו נגיד מהפה ג'ורה של עומר גיגי, שכרגע אין לו מה להגיד, אז החוק קובע שאם עברו רק שלוש שניות, אפשר להחזיר את זה חזרה לפה. בלי חס וחלילה לפגוע בבריאות שלו, אה? אה, חברים? אנחנו לא רוצים חס וחלילה לפגוע בגוף המושלם של עומר גיגי. חס וחלילה! נופר חלילי! אף אחד לא מעוניין לשמוע את המחשבות שחולפות בראש החלול שלך. קדימה, עומר, נראה לי שזה שלך.
פעם הבאה אנחנו גם ניישם את החוק הזה. יאללה, יום טוב, חברים, כולם לכיתות. זוזו, די! מה את עושה? נופר, יורד לך דם. מה אכפת לי? שאני ארד למעבדה, אין לי ברירה, אני חייבת לפצח את זה היום. לפצח? אשתי החרוצה, תמיד חייבת לפצח משהו. זה לא מצחיק, דודו. סטיבן לא ישקיע יותר כסף, אם לא תהיה פריצה דרך בקרוב. בתיה, סטיבן לא אידיוט. הוא הקים אימפריה מאפס, והוא יודע טוב מאוד שהוא לקח גאונה, עם רעיון גאוני, שתעשה לו הרבה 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 מאוד כסף. ובעיקר, תהפוך את העולם למקום טוב יותר. את הולכת לעזור לכל כך הרבה אנשים עם הדבר הזה. אולי לא, דודו. אולי זה פשוט לא צריך לקרות. אולי ככה אלוהים תכנן את אתר, שהוא רק מזדקן. לא יכול להפוך להיות צעיר. פשוט לא אפשרי. אלוהים גם שם לך שכל בראש, היה מספיק ל-20 מורי פסיכומטרי כדי שתשאלי את השאלה הזאת. אתה חמוד, אתה יודע? המסקנה היא שאני אוהב אותך, דוקטור בתיה גילמן. אני אוהבת אותך. בוגר י' דודו גילמן. גאון שלי. התגלח כבר, זה דוחה. טוב, באמת כדאי שאני ארד למעבדה. תתעודדי, לפחות אין לך עכשיו פגישה פה עם תאומות המוות. זה שאבא שלי הוא הסוכן של דאפי וספייסבר, אז כולם בטוחים שאני מאושרת כי אני מכירה אותן. אבל בינינו, הן סתם מעצבנות. אפילו לאבא שלי כבר אין כוח אליהן. את יודעת מי לדאפי וספייסבר, נכון? דאבל דאב. בדיוק, דאבל דאב. אל תדבר עליהן ככה. הן מפרנסות אותנו יפה מאוד בינתיים עד שהמכונה תעבוד. מפרנסות אותנו? אני מפרנס אותנו. הן בעיקר עושות עם השפתיים בהופעות ושומרות על השיזוף. את יודעת על מה הפגישה עכשיו? את רוצה שאני אגיד לך האם הדאבל דאב מיצה את עצמו? מה זה דאבל דאב? השיר שלהם? זאת אומרת, מה זה דאבל דאב? באתי, איפה את חיה? זאת שנייה עוברת דודו בום בצפיות ביוטיוב. לא, לא, אבל השאלה היא האם הדאבל דאב מיצה את עצמו? מה הולך, דאפי גירו? כל דאבל דאב, ספייס בר. אתה זה רק צרות ואני זה רק טראבל. דק אותי גבר, שחק איתי סקראבל. לינק שלך מוצץ, מפוצץ לי את הבאבל. לא עובד לי המחשב, נו בטח זה הקאבל. לא יודעת ספייסי, לא יודעת דאפי. 20 מיליון צפיות זה יותר מקדאפי. אז תעשה לי כבר, תנסה לי כבר. תעשה, תעשה לי את ה... דאבל דאב. דאבל דאב. Now it's the time of the דאבל דאב. אני לא רוצה לייק, אל תשלח לי עוד סמיילי. תעשה לי פולו, זה משבר כל עושה לי. לא, אני לא ריאנה ואפילו לא מיילי. אבל לא אלוקים אני עושה מה שבא לי. לא יודעת ספייסי, לא יודעת דאפי. 20 מיליון צפיות זה יותר מקדאפי. אז תעשה לי כבר, תנסה לי כבר. תעשה, תעשה לי את ה... דאבל דאב. דאבל דאב. כמו לפני דאבל דאב. עכשיו זה באינפלקציה דאבל דאב. דאבל דאב. הזמן שלך מתחיל, הזמן שלך נגמר. תקלוט את דאבל דאב, עדיין תבין אותי כבר. דאבל דאב, דאבל דאב. נכון, דודו, 9 מיליון צפיות זה המון. אמרה 9, דאפי. 9, אוקיי, אבל בואו נודה, כן? זה לא סטטיק, וזה אפילו לא נועה קירל, כאילו, דודו! האם הדאבל דאב מצאת עצמו זו השאלה? זהו, אז כאילו, גם אני וגם ספייסבר חושבות שכן. למרות שאימא לא כל כך חושבת ככה, אבל תכלס... מי שואל אותה בכלל? השאלה היא להמשיך באותו הקטע, דודו, נגיד לעשות שיר טריפל דאב, כי זה עובד בכוריאוגרפיה. טריפל דאב, טריפל דאב, עכשיו זה באינפלקציה, טריפל דאב, אז תתקי את האפליקציה, טריפל דאב. היי, תזיז אותו! דודו, מה קורה? אתה איתנו? מה? בטח, לא? עם מי אני אהיה? עם עומר אדם? זו הייתה בדיחה עכשיו? כאילו, הוא סיפר בדיחה, סיפר בדיחה? טוב, יש לכם כיוונים לשירים חדשים, משהו? מלא. מלא? חשבנו נגיד לחזור לרעיון הישן של שיר הודי, שאנחנו בבוליווד כזה. טייר, טייר, אל תהיה כזה מושלם. טייר,
הודי, לא יודע. אוקיי, חשבנו אולי קליפ שאנחנו ערומות. כאילו, אבל לא באמת ערומות זה, זה רק נראה שאנחנו ערומות. חשופה, לא עטופה, עכשיו אני כל כך שופה. אוקיי, אני יודעת. קליפ בחלל. מאבדת כוח משיכה, אבל לא אליך, לא אליך. בואו נסכם שאני אמשיך, אני אעבוד על רעיונות חדשים, ואתם בינתיים תלכו למכון כושר, לרוץ קצת על ההליכון. כדאי מאוד, דודו. סליחה? אמרתי שכדאי מאוד. למה אימא אומרת שיותר מדי זמן לא עלינו להיט, כן? יותר מדי זמן. תקשיבו, אימא שלכן היא מלאך, בסדר? אבל 16 שנה היא עבדה איתכן, וכלום לא קרה, הגעתן אליי, שנה אחת אתן כוכבות על, אז בואו שכל אחד יתמקד במשהו טוב בו. בסדר? תגידו לשחרר. אוקיי. ביי, דודו. ביי, דודו. ביי, בנו. ודפי, לא להגזים עם השיזוף. אני קורא לה ברבי, היא עונה לי, כן. זה ברור שהיא עונה לי, כן. מפספסת פה. הלו. כן. בתיה גילמן, כן. כן, אמא שלי לבד עם גילמן. הכל בסדר? סליחה שנייה, מה בקשר ליולי? זה קרה רק פעם אחת. וכי זה הצטברו לציונים גרועים, אוקיי? והלחץ שיש פה וההישגיות. מה זה משנה? לא פורצים למשרדים ושואים ציונים, מה את עושה הצגות? זאת עבירה פלילית, אני לא חינכתי אותך ככה. אדוני הסגן, אנחנו רואים את זה בחומרה רבה, זה לא יחזור שנית, אתה יכול להיות בטוח. בבקשה, אם אפשר, לסלוח לה בפעם הזאת. כדאי מאוד שזה לא יחזור שוב. עכשיו, אם אתם כבר פה, איפה מר אדם גילמן? אח שלך, לא? מה זאת אומרת איפה? הוא לא כאן? מה אתם רוצים ממני כל הזמן? השומרת הכי אנוכי? חבל מאוד שאת לא מגלה כזה ידע בשיעורי תנ"ך. לא היית צריכה ככה לבוא לשנות ציונים, יעלי. יולי. כן, אני לא מצליח להבין מה שאת אומרת. אל תצעקי. אודם סגול, אוקיי? אני אחפש אודם סגול. אדם, לך תדע איפה הוא מסתובב עכשיו. אנחנו לא יודעים כלום על הילדים שלנו, כלום. בסדר, תרגי, כן, אודם סגול אמרת, נכון? כן. אני מחפש, זה לוקח זמן, הרגע נכנסתי הביתה, הנה אני מפשפש פה. אנחנו ניתן לה כזה עונש, לשניהם. אלא אם כן הוא עוזר לעניים עכשיו, או לכלבים. מתנדב איפשהו. מדברת אליי? לא, דודו. אחי, זה אודם המקורי של ספייסבר המקורי, את עכשיו אודם העכשווי שלה. אבל זה אודם המקורי, אני אומר לך. מה אתה לא מבין? זה השתמשה בו לפני שעה. יש לך תראות מהשפתם שלה לליפסטיק האלה. עכשיו תקשיב, ספייסבר חדשה, אי אפשר לעשות עוד מוצר כזה, ואי אפשר לשכפל אותה, כי זה DNA. במוצר הזה אני יכול להעיף באיזה לפחות 1,200 שקל. תאמין לי, אני רוצה לארג'ים המעריצה הזאת. מה אתה אומר? שמאללה. אני חוזר אליך. ספייסבר, מצאתי את האודם שלך. אני בהלם. תדעו לכם שאני בהלם. אמא. אתם לא מדברים עכשיו. רק אבא ואני מדברים עכשיו. אני בהלם וגם אבא בהלם. אני בהלם. אני בהלם וגם אמא בהלם. הכתובת הייתה על הקיר, אם אתם שואלים אותי. אנחנו לא שואלים אותך, רומי. זה ידוע שהם ילדים מאוד בעייתיים. רומי, סתמי כבר. הנה, זו צורת דיבור. ככה מדברים לאחות קטנה, לרווחה אני צריכה להתקשר. ממתי אתם בעייתיים? רק הבוקר אבא ואני דיברנו איזה ילדים נפלאים יש לנו, ואז לשנות ציונים, יולי? זה פשע. אל תגלגלי לי עיניים. ואתה מספסר לי במוצרים של דפי וספייס? מוכר לי אומנים של דאבל דאב? אני מרחיב את העסק. אתה לא מרחיב שום דבר, אדוני. אתה יודע שאני לא אוהב לעשות את זה. אבל אתה שבועיים בלי אינטרנט. מה? את... שבועיים בלי אינטרנט. נו, מה? עכשיו שלושתכם, לכו לחדר, אני לא רוצה לראות את הפרצופים שלכם. אבל מה אני עשיתי? לחדר, רומי. אתם יודעים מה הבעיה שלכם? שאתם לא נותנים אוויר. אתם חושבים שאתם נותנים אוויר. כן, אמא, את חושבת. אבל את לא נותנת אוויר. אוויר. רומי.
שבועיים בלי אינטרנט. לאן הדרדרת? תראה אותך, תראה מה אני אעמים לך. אפשר לדבר על זה שנייה? לא, לא, ממש אי אפשר לדבר, אדם. ממש אי אפשר לדבר. מוכר לי ליפסטיק מתחת לאף. לך לחדר שלך ותחשוב למה אסור לגנוב, ואז תבוא לדבר. אבא, אני בסך הכל רק... לחדר שלך, אדם. עכשיו, רומי, רצית אוויר? קחי אוויר. אני אבוא אחר כך. אני לא נותנת אוויר. אני לא נותנת אוויר. בתיה, את כל כך מטומטמת, את לא נותנת אוויר. יס! Let's dance in style, let's dance for a while. Heaven can wait, we're only watching the skies. Hoping for the best, but expecting the worst. Are you gonna drop the bomb or not? Let us stay young, or let us live forever. We don't have the power, but we never say never. Sitting in a sandpit, life is a short trip. The music's for the sad man. Can you imagine when this race is won? Turn our golden faces into the sun. Praising our leaders, we're getting in tune. The music's played by the madman. Forever young, I wanna be forever young. Do you really want to live forever? Forever. עוד נרגשים לעבור לשלב הבא. נכון, אנדריקס? בואי. כנס, כנס. Rejuvenation complete. באתי, אמא, אני באמצע משהו פה, הכל בסדר? דודו, אתה חייב לבוא למעבדה. מה? עכשיו. אוקיי, אוקיי, אני בא. בוא, נו, בוא. לא. כן. הנדריקס? הנדריקס. היא הזקן. זה לא הוא, זה לא הוא. זה הוא. זה הוא? כן. אני לא מאמין. עשית את זה! כן! רגע! אופה! לחיי המדענית הכי גאונית בעולם מאז מרי בלאדי קירי! אוי, לא הגזמת בכלל. הגזמתי? זה הנדריקס! זה כלב בן 13! את מבינה שאת הולכת להיות מיליארדרית? את מבינה שנגמרו הניתוחים הפלסטיים בעולם? את מבינה שאת הולכת לרפא מחלות? מבינה שאני יכול להתפטר מדף בספייסבור? אני כבר לא יכולה לחפש לספר לילדים, יולי! לא, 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 בתיה! בואי נתחפש.
להתאפק על השניות ששנינו היחידים בכדור הארץ כולו שיודעים שעולם השתנה. מה זה, יש לך רעיונות, דודו גילמן? יש לי כמה כיוונים, דוקטור בתיה גילמן. כל עוד שנינו כאן לבד והילדים שונאים אותנו שנאת מוות. אני מתה לשמוע על הרעיונות האלה. איפה הילד שלך? מי? אוקיי. אני מעולם לא אשכח את זה. למכונה? דלם שלך. אוי, אוי. דודו. אוי, יצא. כן, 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 כן. מגאון, מגאון, מגאון. אוי, ובוי. מה? מה זה? אוי! הנדריקס? לא. היי, רד משם. הנדריקס, רד משם. הנדריקס, לא. לא. דודו, זה רע מאוד. Executing rejuvenation. ואני לא עשיתי כלום. זה הם. ומי חוטף? רומי גילמן. ברור. סליחה שהפרעתי לך בשעה כזאת. פשוט לא רציתי ללכת לישון בלי לשתף מישהו. ככה הורים מתנהגים, תגידי לי? ככה? Executing rejuvenation. Rejuvenation complete. הם חיים לא הבינו איך זה להיות בגילנו.